שמחה רוטמן מיד יצטרף אלינו, ברדוגו, אבל אתה רוצה לשתף אותנו, אני רוצה שתשתף אותנו בסיפור שחווית בסוף השבוע, ככה אם נסכם את זה במשפט אחד, אוימת על ידי שופט? אתה יודע, עניין של איום זה גם לפי החוק, זה מה שאתה מרגיש, וקודם כל תודה שאתה נותן לי את הקטע הזה לשתף את הציבור, האמת שאני מאוד מוטרד מה שקרה ביום שישי האחרון, הייתי באיזשהו אירוע, ואני אומר עוד פעם, מה שאתה מרגיש הוא הקובע, ולא רק שהרגשתי מאוים, גם ביטאתי את זה באופן ישיר, בנוכחות קהל רב כלפי חנן מלצר, בכלל לא ניגשתי להגיד שלום לאנשים אחרים, פתאום ראיתי אותו, אני אפילו לא הבנתי מאיפה, חותר לכיוון מגע, להתקרב אליי, זה באותו שולחן, כן, סביב שולחן, ואז הוא פשוט פונה אליי בסוג של כמעט אלימות, בתקיפות אלימה, ומספר לי על כך שהוא, ואומר לאנשים, אל תאמינו למילה שלו, כיוון שהוא לוקח דברים ומסובב אותם והופך אותם. אמרתי לו, אז אני שמח אדוני שמקשיב לי. אומר, לא מספרים לי. אמרתי לו, עדות שמיעה, שופט שמדבר מעדות שמיעה, נו, למדנו משהו חדש, עדות שמיעה, ומה אדוני בכלל רוצה? אתה אומר דברים, הוא התחיל להטיח בי דברים רבים. אמרתי לו, תראה, ויצמן אחד פתוח בפניך, אתה יודע, ויצמן אחד, ומי שלא יודע, הוא מקום, הוא הכתובת של בית המשפט בתל אביב, ויצמן אחד, ואתה רשאי לתבוע. ואז בצורה אלימה, הוא התחיל להגיד, אני לא אתבע אותך, יש דרכים אחרות לעשות את זה, אני לא אתן לך את התענוג של תביעה כדי לעמוד מולך, אבל יש דרכים אחרות. אמרתי לו, סליחה, אדוני מאיים עליי? מה זה דרכים אחרות? שאלת מה זה דרכים אחרות? אגב, זה בנוכחות אנשים? בנוכחות רבים, רבים וטובים, ואני חוזר על העניין, אדוני מאיים עליי, הוריי הגיעו לארץ כדי שאתה תאיים עליי, וזאת התחושה שהוא יצר, האנשים גם מסביב הבינו שהעוצמה הזו שלו, וזה אנשים שהם חברים שלו, לא חברים שלי, שהעוצמה שלו היא הייתה ביטוי לכעסים, ואת האמת, בהכירי את המערכות הישראליות, וכשהוא אמר את הדבר הזה, אני לא אתן לך תענוג, אבל יש דרכים, אני הרגשתי מאוד מאוים, גם היום אני מרגיש מאוים מהדברים האלה, ולהזכירכם, זה אדם שבוא נגיד ככה, אני מכיר אותו עוד מימי היותי מנכ"ל השלטון המקומי, והוא היועץ המשפטי, ועושה העסקים הגדול ביותר, העסקים הפוליטיים הגדול ביותר של מפלגת העבודה. אני אזכיר לכם, האיש הזה הוא היה יושב ראש ועדת הבחירות במועד א', כן, כן, יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית. ואנחנו יודעים שהוא מקבל עכשיו מאות אלפי שקלים, עלות שכרו היא מיליוני שקלים בשנה בחברת מגדל, והוא גם כן יושב ראש מועצת העיתונות, שפתאום הבוקר, אחרי מה שאמרתי אצל אבי רצון, כתב לי אדם שהוא גם הכניס את ידו לענייני גלי צהל וענייני כבר בימים האחרונים. אז תכף נרחיב בעניין הזה, אבל עוד קודם אני רוצה לצרף את חבר הכנסת רוטמן, כי מאוחר בלילה בארצות הברית לפני שהוא... תכף נרחיב. רוטמן, שלום, בוקר טוב, מה שלומך? שלום וברכה, לילה טוב. איך אתה? מה? קודם כל ברכות. סגרו את התיק, הודיעו שסגרו את התיק נגדך. כן, יכול להיות שפשוט הם ניגשו לתחנת המשטרה והסבירו להם שמה שהם עשו זאת תקיפה, ולכן לא כדאי שמשטרה תכיר את שמם, אז אולי הם יערו לסגור את התיק. לא עקבתי אחרי הפרטים האלו, כמובן אצלי היה שבת, אז אני במהלך השבת כמובן לא התעסקתי בנושא זה. קודם כל תאר מה קרה, מאיפה יצאת ולאן צעדת, בוא נתחיל עם זה. איפה היית שם בדיוק? האירוע הוא באמת, באמת בעיניי חמור, אירוע של תקיפה. אני הלכתי עם אשתי ברחובות ניו יורק, חזרנו מהמקום שבו אכלנו את סעודת השבת, פגישה עם שליחי הסוכנות,
והיה שם משלחת של חברי הכנסת של הסוכנות, שבאו במסגרת משלחת של הסוכנות ושליחי הסוכנות, והיו לנו כמה בלוקים טובים ללכת עד למלון שבו אנחנו ישנים, ואנחנו הולכים, כאמור אשתי ואני, ומגיעה קבוצה, אגב כולם ישראלים, לא, הקהילה, חייב לומר אולי בתחילת הדברים, הקהילה המקומית באמת מקבלת את פנינו פה בכל בית כנסת שאליו הלכתי, גם בניו ג'רזי ביום חמישי, גם במהלך השבת, בברכות וחיבוקים וחיזוקים, לא שום דבר. אוקיי, ואז אתם יוצאים במיד, הם מתלבשים עליך, וזה לוקח זמן. הם מקיפים אותנו ומתחילים לצעוק. עכשיו צעקות, לצערי, אני אומר, לצערי אני רגיל, אבל אתה יודע, זה הולך ומחריף. איחולי מוות, לדרוך על אשתי, לחסום לנו את הדרך, אתה יודע, כאילו אני אומר את זה בטון רגוע, אבל כמובן חמור מאוד. בכל זאת, אין לי משפט אחד ששמעת. איחולי מוות, שיהיו לך חיים קצרים, חלק שתמות, בנוהל. בנוהל של אותה חבורה אלימה. ואז אנחנו מתקדמים, הם רואים שאנחנו לא ממש מתרגשים, אני חייב לומר, לא שהיא צריכה ציונים לשבח, אבל אשתי, אני לצערי רגיל לזה שאשתי עמדה בזה, זה היה לה מאוד קשה. ואז בשלב הם רואים שאנחנו מתעלמים מהם, אז הם מוציאים מגפון ומקרבים אותו לאוזניים שלנו ופשוט מחרישים את אוזנינו. עכשיו, למיטב ידיעתי, גם בדין בישראל ואפילו בדין בארצות הברית מדובר בתקיפה לכל דבר. מגפון באוזן של אדם זו תקיפה, זה גם גורם נזק שמיעה. ואני רואה שאתה אומר משהו למאבטח. אגב, כמה מאבטחים היו סביבך שם? עכשיו אנחנו אומרים, אני אומר למאבטח, תרחיקו. המאבטחים כמה וכמה פעמים אמרו להם להתרחק ולהפסיק את זה, הם לא הוציאו למאבטחים. עכשיו, בניגוד לישראל, שבו למאבטחים יש סמכויות שוטר, פה מאבטחים שמשמר הכנסת לא מחזיקים בסמכות שוטר. הם לא יכולים לעצור, לא יכולים לעכב. הם רק יכולים לשמור שלא תהיה לפגיעה פיזית. אבל הם לא... כמובן שבתחילת האירוע, מיד כשהם התחילו להתקרב, אנחנו קראנו למשטרה המקומית. לקח לה את פרק הזמן שלה להגיע, ובזמן הזה אנחנו הולכים ומתקדמים, אבל מיד קראנו למשטרה, קראנו שמדובר בחבורה שלא בוחלת באלימות. ואחרי כמה פעמים שבהם אמרנו להם שהפסיקו עם המגפון באוזן, כי זה קו אדום שמבחינתי לא, אני עם כל הכבוד לשמוע טיעונים כנגד הרפורמה המשפטית, ואפילו זעקות אני מוכן לשמוע, אני לא צריך לאבד את השמיעה שלי בגלל התסכול שלהם, עם כל הכבוד. אחרי כמה פעמים שאמרנו להם שהפסיקו, לקחתי להם את המגפון והמשכנו ללכת. אחרי כמה זמן נכנסנו לאיזה מקום, חיכינו שם למשטרה, המשטרה הגיעה, הם גם קיבלו את המגפון שלהם חזרה, למי שהיה נורא נורא מוטרד מאותם אנרכיסטים אלימים, והמשטרה ליוותה אותי. כמובן שבשנייה שהם שמעו שהמשטרה בדרך, מאחר והם היו כל כך מפגינים שלווים ושומרי חוק, הם התפזרו לכל עבר. כמה הם היו? בשנייה שהמשטרה הגיעה. היו, אני חושב שהם התחילו כ6, אחר כך הצטרפו להם עוד כמה, לדעתי בסביבות 10. לא יאומן. ואז המשטרה ליוותה אותנו למלון. עכשיו כמובן שהאירוע הזה הוא אירוע בעיניי חמור מאוד, אין מה לומר. הסיטואציה שגם אם הדבר הזה היה מתרחש בישראל, על אחת כמה וכמה בחול, אני אפילו לא מדבר על הסכנה אחר כך למהלך כל השבת, דיווחו לכל עבר איפה אני נמצא. עכשיו, אתה יודע שכאשר ישראלי נמצא בחול, בוודאי ישראלי שהוא חבר כנסת, אתה מפרסם את המיקום שלו לכל עבר, זה סכנה גם ביטחונית, אבל הם, כמובן זה לא אכפת להם. ואני במוצאי שבת גיליתי שלא רק אני זכיתי לטיפול המסור הזה, אלא גם השר שיקלי, השר גלית דיסטל אטבריאן, עיתונאי אמיר איבגי שעבר במקום וזכה לשני אנשים שילוו אותו וראיתי את זה בטוויטר. חבורה של אנשים שהגיעו מישראל, אגב, לדעתי, כדי להוציא לנו שם טוב בעולם, מה שנקרא, לצרוח ברחוב בשעה 12 בלילה ברחובות ניו יורק עם מגפון, זה איכשהו באוזניים של אנשים, זה הפני היפות של החברה הישראלית כמובן. מתי אתה חוזר? אני בעזרת השם חוזר בהמשך השבוע. מחר יש את המצעד ויש אירוע שבעיניי, שהוא אחד האירועים שבשבילם הגעתי, שזה דיבייט עם פרופסור אלן דרשוביץ במסגרת כנס ירושלים שמארגנים קבוצת בשבע, דיבייט על הרפורמה המשפטית.
אתה מבין, מילא אם היה מדובר בסיטואציה שיש לנו קבוצה שהיא לא מקשיבה, לא מנהלת שיח, ואתה יודע, הדרך היחידה שלך להשמיע את חולך זה לצעוק. הרי אנחנו, גם באוניברסיטת תל אביב, וגם באירוע שאליו אני מוזמן פה, זה אירועים שבהם אנחנו מנהלים דיון עם אנשים שלא מסכימים איתנו, אנשים שנמצאים על הבמה, זה לא שחסר דרך להשמיע את הכל. ולעומת, אבל כמו שאמר, אתה יודע, אמר את זה בצורה מאוד, מאוד טובה, ראש המפלגה שלי בצלאל סמוטריץ' אמר, השמאל לא רוצה לנצח בדיון, הוא רוצה שהדיון לא יתקיים. הם מנסים להשתיק, הם מנסים לפגוע. אז אני חושב אני יודע איך זה משפיע עליי, ואני יודע שגם אצל הרבה מאוד אנשים אחרים, זה מחזק מאוד באמירה שאנחנו לא ניתן לאלימות הזאת לנצח. כלומר, גם בנושא הרפורמה המשפטית, מי שחושב שהרבה מאוד אנשים משתכנעים כתוצאה מאותה קבוצה אלימה. חבל שהם לא חיכו למשטרה שם, כי זה לא עמי אשד, כן? רק צריך להגיד, בדיוק אירוע כזה נחשב בארצות הברית לתקיפה, וחבל, באמת, חבל שהם לא חיכו, הגיבורים הגדולים. אגב, יש לך מושג אם מישהו מהם בכל זאת נקרא למשטרה או משהו? אני חייב לומר שאני הם לא דורשים יותר מדי שאני אשקיע, לא מגיע להם שאני אשקיע את הזמן שלי פה בהתעסקות איתם. יש לך עוד אירועים בהמשך השבוע, אני מניח ש... אני בהחלט מקווה, בוודאי. תגיד, אבל שמחה רוטמן, באמת, איפה המאבטחים שלכם? גם בתמונות שאני רואה של האירוע הזה עם המגפון, עם כל הכבוד, אתה יודע, זה מרחק נגיעה. מרחק הנגיעה הזה, אמנם אמר יאיר לפיד, שמה, אתה מתבחין, זה רק מדבקות, כן? רק מדבקות, ושנים רבות הם תקפו את כל מי שרק התקרב לאחרים. איפה המאבטחים? יש איזה רגע שבעיניי אני חושב... אז אני, תראה, אני לא... אני לא רוצה להגיד עליהם צרה, אבל על הספציפים האלה... אני לא עוסק בסידורי האבטחה, כמובן שבמהלך כל העם... שנייה, במהלך כל המצעד הזה היו כמה וכמה פעמים, המצעד כמובן במרכאות, היו כמה וכמה פעמים שהמבטחים נאלצו להרחיק אותם, גם רואים את זה בחלק מהסרטונים, כי הם כן באו לפגוע בי, אני אומר, כולל גם לגעת פיזית. אני לא דן בסידורי האבטחה, אני בהחלט חושב שמעבר לסידורי האבטחה, הדרך הבטוחה ביותר, שום הבטחה לא תעזור, ואתה יודע, אם יבטחו אותי, הם עכשיו התחילו לתקוף גם חברי כנסת ושרים אחרים, וכמו שאמרתי, גם מתנאים. הדרך היחידה לטפל בדבר הזה היא שמי שתוקף ומי שמתנהג בצורה הזאת, הוא נעצר. זו עבירה על החוק. המשטרה צריכה לטפל בזה. בוודאי כשזה קורה בארץ וזה בתחום סמכותה, וכשזה קורה בחול, תקיפה של חברי כנסת, אתה יודע, מדברים הרבה על, סליחה שאני אומר, דוברי השקרים מטעם האופוזיציה, מדברים כל הזמן על כך שמעוניינים שמדינת ישראל לא תאבד את הדמוקרטיה שלה. כל מדינה דמוקרטית שאיבדה את הדמוקרטיה שלה, איבדה אותה בגלל חבורת בריונים אלימה שהלכה ותקפה נבחרי ציבור. לתקוף נבחרי ציבור זה הסממן הפשיסטי הברור ביותר. כאשר אתה רואה אנשים שמנסים להפחיד ולגרום לחבר כנסת... אבל אתם הממשלה, אתה יודע, צריך לבוא... אנחנו הממשלה. אני הכנסת דווקא ספציפית, אבל אני בהחלט, אבל תראה, זה לא סוד, שמה שאנחנו רואים, כולל באירועים שראינו במחוז תל אביב, שדברים שפעם היו עילה לחקירת שבק, היום המשטרה עושה בעצמה. חסימת כבישים, הרבה מאוד אנשים שתכננו חסימות כבישים. ועוד איך עושים, אגב, אני אשכח להגיד על זה מילה. אתמול אבוקות ובפעמים הקודמות, ואגב, מדובר בכמה מאות אנרכיסטים, כמה חוליגנים, שנותנים להם את הלגיטימציה לדבר הזה. פעם אחרי פעם, במקום שהמשטרה תיקח, תמפה, תטפל, תבלום את הדבר הזה. זה הכי מסוכן לדמוקרטיה, זה אלים, זה תוכל. אבל היה... אבל בנושא הזה, מפקד מחוז תל אביב נמצא בתפקידו בזכות יועצת משפטית לממשלה. הרי כל הבעיה היא שאנחנו באים לתקן מערכת
שהיא המערכת שאמורה להגן על מדינת ישראל, היא אמורה להיות מערכת החיסון שלה. והיא יכולה בתסמונת כשל חיסוני, פשוט. Okay. יש לנו כשל חיסוני במדינת ישראל, שהמשימה שלנו היא לתקן אותה. אני בוודאי לא מתכנן להתייאש במשימה הזאת, ואמשיך עוד ועוד. השם יעזור. חבר הכנסת שמחה רוטמן מניו יורק, תודה רבה, שמור על עצמך, תודה. תודה רבה ויום טוב. תודה, יום טוב. נשארו לנו 3 דקות ברדוגו, אני רק רוצה להגיד שאם חס וחלילה, חס ושלום יישפך כאן דם, אז יאיר לפיד לא יכול יהיה לפתור את עצמו מאחריות. האיש שאמר... למה הוא ובני גנץ? האיש שאמר שרוטמן הותקף בידי מדבקה, כן? למה? זה האיש שקרא למלחמת... ומי ששואל את עצמו, למה הדבר הזה הולך ונחלש? עד כדי 15,000 אתמול לפי המשטרה ולא 300,000 כמו שכתב אילן שילוח וכמובן צוטט בכמה כלי תקשורת. ואגב דבר אחרון אני אגיד, בערב נשמיע עוד הקלטות של גלעד שר, איך כל הדבר הזה תוכנן בידי חבורת ברסלר שר ברק חלוץ וכל הקבוצה הזאת. לא, דינה זילבר הייתה שם הנציגה של הייעוץ המשפטי לממשלה במעטפת. עכשיו תקשיב, אתה חייב לדעת שהיום, הנה אני אומר את זה, אנחנו נלך עם זה קדימה, האיש המרכזי, הלוחש על אוזנם של אנשי המחאה, ואני אומר את זה גם ממה שסיפרתי אצל אבי רצון, זה סוכן הכאוס הגדול גדי אייזנקוט, הוא האיש שעומד מאחרי כל המהלכים האחרונים, כולל בתוך ההפגנות, כולל אני אגיד לך על מלחמת האחים. אני פשוט הייתי בהלם כשאני שמעתי את האנשים במשרדי הפרסום שמלחמת האחים, המשפט הזה שהוציא בני גנץ, זה משפט שהוא קיבל בתוך דף המסרים של משרדי הפרסום לקראת המערכה. מלחמת אחים יחד, זה אותם אנשים שכתבו לו את המשפט, אם הליכוד ינצח את הבחירות, תקראו לי לשיחת סיכום על המדינה. זה אותו משרד פרסום יועץ ונשים שמה, תשימו לב את מי המודיע. אבל ברדוגו, השאלה המרכזית זה, הרי מדובר בסוף, נגיד שיוצאים 15,000 אתמול להפגין, מדובר בכמה עשרות, גג 100, שרוטפים אחרי הח"כים, מתקרבים אליהם, מנסים לפגוע, מדליקים אבוקות, פוגעים ברכוש. איפה המשטרה? מול האנשים האלה. אין משטרה בישראל, וצריך להגיד שהשר בן גביר, שאמר שהוא יוציא את עמי אשד, ואני אזכיר לך שפה, לפני שבכלל בן גביר דיבר עליו, אני דיברתי על עמי אשד כשחקן טוב. פוליטי פה בתוכנית. נמשיך אין בערב. אין משטרה בישראל, נקודה. אוקיי. איתמר בן גביר, לטיפולך. יעקב ברדוגו, ניפגש בערב, תודה. תודה רבה.